בשבוע שעבר הוציא הזמר אמיר בניון דואט חדש עם הזמר ישי לוי, ועכשיו הוא חוזר לבמה עם מופעי חורף חדשים בכל רחבי הארץ. שלום לאמיר בניון. שלום וברכה, חג שמח. חג שמח, אז ספר לנו על הדואט החדש שלך עם ישי לוי, איך נולד החיבור ביניכם? החיבור ביני לבין ישי התחיל קצת יותר מוקדם, זאת אומרת כמה שנים יותר מוקדם, באלבום שכתבתי לו. משם התחיל החיבור הממש האמיתי של עשייה ועבודה ביחד. את השיר האחרון כתב יוצר מוכשר שקוראים לו תומר מתנה. הוא כתב את זה בשביל שאני אשיר את זה בערך לפני כ-10 שנים. שרתי את זה לפני 3 חודשים, פשוט עשיתי טייק שירה, וכששמעתי את התוצאה הרגיש לי שזה שיר של דואט ואני צריך להביא איזשהו חבר. ובאופן טבעי הדבר היחידי שעלה לי לראש, החבר היחידי, זה ישי. וכך זה נהיה. כן, ומחרתיים אתה מתחיל את סיבוב ההופעות שלך, ספר לנו עליו. אני לא יודע, האמת שאני לא יודע מתי הפסקתי, אבל כאילו נגיד שמחרתיים יש סיבוב הופעות. עד יום. כן. אוקיי, אז אנחנו עובדים, כן, אין מה לספר הרבה, ברוך השם, הולכים מקום ממקום, מופיעים, עושים שמח וזהו. כן, אתה רוצה לספר לצופים שלנו מתי ואיפה? יש לך לא מעט הופעות בחג הזה. האמת, כדי לספר לכם זה משהו שאני אמור לדעת, אבל אצלי פשוט מעדכנים אותי איזה יום לפני לאן אני אמור ללכת, מתי, באיזה שעה להתייצב, וזה מה שאני עושה, אז אין לי ממש מושג. כן, טוב, אז אנחנו נעזור לך ונספר שאתה מופיע בזאפה בחיפה, הרצליה, ירושלים, פתח תקווה. מכאן רק נשאר לאחל לך חג שמח, אמיר בניון, ותודה רבה על הרעיון הזה. תודה רבה, חג שמח ומבורך.